ממש כמו הרבה. למה? Lo vedo? Bella? Tiri, guarda il tema. Zuz! Zuz! תראי מוגי יושב, העיקר אתה נשאר פה, חמור. אני רוצה לשכנע, תשאירי אותה. מה? אני רוצה לשכנע, תשאירי גם אותה. בוא. בוא נראה, בוא. טוב, הוא בצ'יקלה. כן. תדערי, ממש שורטות, יורד לי דם אליהם. איפה? זה סלע בנות?